הטוויטר של הרב לייטמן. תמיד התפתחנו בהשפעת הטבע, אך הייחודיות של דורנו היא בכך שעלינו להתפתח באופן מודע. אם בעבר הטבע היה רק דוחף אותנו קדימה בהתפתחות, כמו בעלי חיים, אזי כעת הוא דורש מאיתנו להבין את סיבת הלחץ המופעל על ידו, ייחוד מעל לאגואיזם. עלינו לעלות מעל לכל המחשבות והרצונות, כי הבורא כופה אותן עלינו בכוונה תחילה. עלינו להעדיף אותו על פני כל המחשבות והרצונות שבהם הוא ממלא אותנו. כך עלינו להחזיק אותו מעל לכל המילואים. כך נגלה שזו הדרך שבה הוא מכוון אותנו אליו. בהצלחה. אי ההסכמות החברתיות יעמיקו יותר ויותר, עד כדי שנאה ומלחמות. מצב זה יימשך עד שנכיר בכך שהבורא הוא זה שיוצר בנו את השנאה וממלא אותנו בה, בכדי שנתעלה מעליה ונעדיף את גילויו דווקא כצורת הקשר בינינו. זה הדבר שעלינו להילחם בעבורו.